חזרתם ונגיד עכשיו שלום למירב הראל. מה העניינים? תמיד את הולכת לסדנאות וכל מיני פעילויות שאת מביאה לנו. חוגים, קורסים. והיום? סדנה לעיצוב טבעות נישואין. שאנחנו כזוג יכולים ללכת לערב רומנטי ולעצב לעצמנו טבעות הנישואין. אחלה רעיון, מיד נדבר על זה. ושחר רבן עם טיפים לבחירת נעליים. בוקר טוב. בוקר אור. אז זה יקרה מיד. מירב, בואו נדבר קצת על... סדנה לעיצוב טבעות נישואין, שבעצם באמת מיועדת לזוגות צעירים שרוצים, מעוניינים, במקום ללכת לחנות ולקנות בעצמם טבעות, כמו שרוב האנשים עושים, נכון. בעצם מעוניינים לעצב בעצמם את הטבעות. אז אמנם אני הגעתי לסדנה הזאת כשבאמתחתי בעל ו3 ילדים, אבל עדיין בכמה שעות הצלחתי כמו צורפת אמיתית לייצר טבעת. עכשיו, למה בעצם להגיע לסדנה כזאת? הסיבות הן מגוונות. יש כאלו שלא בא להם ללכת לחנויות ולמדוד טבעות, יש כאלו שרוצים שיהיה להם איזה משהו אישי שלהם, יש כאלו שרוצים לעסוק בחומר, הרי רוב האנשים לא באמת מתעסקים בחומר, הם לא יוצרים ביום-יום. מה, זו חוויה מדהימה בעיניי, ללכת עם הבן זוג, לשתות כוס יין, כל אחד מכין או לעצמו או לצד השני, או לבן הזוג שלו. עכשיו תראי, אני נורא נהניתי. באמת, אז אמנם אני לא הגעתי עם ארוסי לסדנה, ואני ישבתי עם הצורף וזה, אבל היה... זה משהו שאתה לא עושה ביום-יום. את לוקחת את הכדורי זהב הקטנטנים האלו בעצם, אתה לא יודע גם איך מייצרים את הטבעות, כולנו מסתובבים תכשיטים, אתה לא באמת יודע איך מייצרים את זה. ופתאום אתה לוקח כדורים קטנטנים של זהב, מפעיל את המבער ומתחיל להתיך את המתכת הזאת, שבכלל המבער זה חלק מאוד, הנה זה טבעות שעשו בסדנה הזאת. ומגושים, וזו מירב, הצורפת שיושבת ודופקת עם הפטיש. בעצם אתה מתחיל מגוש חומר, ואת אתה דופק ודופק ודופק ודופק. המון דפיקות, אגב, כשבתל מקודם דיברה על פעילות לחורף ודפיקות, זה גם משהו ששורף הרבה קלוריות. דפיקות מסוג אחר. ולאט לאט הגוש מתכת הזה הולך ומקבל צורה של טבעת. יש המון סוגים של פטישים והמון כלים, והוא מדריך אותך אט-אט, ובאמת החומר הגולמי הזה הולך ומקבל צורה. שזה באמת תהליך, אני התמכרתי למבער שם כל הזמן. טוב, אפשר, הרי בעצם זה תהליך חישול, שמחממים את המתכת, עובדים עליה, המון דפיקות, ואז בעצם מחממים אותה שוב, היא מתקררת וחוזר חלילה, עד שבעצם מקבלים את הטבעת. אני התאהבתי במבער שם, כי זה מקבל צבעים, מה זה יפים, זה נראה כמו פנינה, הזהב נראה כמו פנינה, וכל מיני חתיכות קטנות זזות שם בפנים, קסום, מקסים. עכשיו, דיברתי עם הרבה זוגות. בטוחה שהגברים בבית יושבים ואומרים, עכשיו החלום שלי זה שזה ייראה כמו פנינה וצבעים כאלה. לא, אבל, תראי, דיברתי עם זוגות, אוקיי? דיברתי עם זוגות שעברו... עשית מחקר עד הסוף. עשיתי תחקיר, דיברתי עם זוגות שעברו את הסדנה, והם כולם אומרים, גם גברים, אגב, את יודעת, אומרים, יותר נשים תכשיטים, לא, גם הגברים אמרו שזה אחד החלקים הכי רומנטיים בכל התהליך הזה של לקראת חתונה. מי כמוך יודע, התחתנת לא מזמן, כמה אלפי סידורים יש, די-ג'יי ואולם. נכון, אני דרך אגב ממש רציתי לעשות את הסדנה הזאת. לא הספקתי. וללכת לפה וללכת לשם ולראות את זה, ואתה בסטרס ואתה בלחץ. ופתאום זה סדנה של 2 מפגשים, בני 4 שעות, שמעביר אותה הצורף אלי היבש, הוא זה שמעביר את הסדנה. ובעצם יש לך הזדמנות לשבת בשקט, להשתחרר מהסטרס ומהלחץ, ולשתות את הכוס יין ולעבוד ביחד. והם כולם אמרו שזה זמן קסום וזה רומנטי. באמצע כל הבוג'רז וכל הבלגן של כל ההכנות, זה פתאום זמן להיות אחד עם השני ולעסוק בחומר. גם באמת רובם עושים אחד לשני את הטבעות. כלומר, הבחורה עושה לבעלה והבעל עושה לאישה. ואחר כך שאת מסתובבת עם הטבעת, אותה טבעת שרק לך יש אותה על האצבע, שאלו אותך, אוי, מאיפה הטבעת? בעלי עשה לי. הם מאוד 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 אוהבים את זה. יש לזה המון סימבוליות, המון משמעות. מי שרוצה לעשות משהו אחר ולקחת פסק זמן מהאטרף וליהנות מהתהליך הזה, ממש... לכל האנשים בבית שחושבים שהם ממש לא מוכשרים לעבודות יצירה? לא צריך שום ניסיון, אני, מי כמוך יודעת, נטולת כישרונות זה. אפילו אם אני הצלחתי לייצר טבעת,
כל אחד יכול, וזה משהו אישי שלך, ולאף אחד אין את זה. זהב עולה לא מעט כסף, גם הולך ומחירו עולה כל הזמן. מה העלות של סדנה שכזאת? סדנה כזאת עולה לזוג 5,500 שקל, שזה בעצם אותו מחיר של 2 טבעות זהב 24 קראט, כלומר, זה הרי המחיר הוא פונקציה של כמות הזהב שמשתמשים בה. זה המחיר שתלכי לחנות ותקני טבעות, זה המחיר. אז אם אתה רוצה, כלומר, זה לא יותר זול, לא יותר יקר, זה אותו מחיר, אבל יש פה חוויה שבאמת אי אפשר בללכת לחנות ולמדוד טבעות. צורפת קטנה וחמודה שלי. אוי, איזה מתוקה. תודה רבה, לכו, נראית לי חוויה מדהימה.